צהריים טובים לסגן השר אבי מעוז, כבוד שאתה פה, מה שלומך? ברוך השם, בסדר גמור. אומרים לי באוזנייה יו"ר מפלגת נועם, אני לא אפספס את זה, אז יו"ר מפלגת נועם, מה שלומך? ברוך השם, בסדר גמור. אוקיי. שמח להיות פה, פרגן לכם, ואני מקווה שיהיה לנו שיחה נעימה. אני בטוחה. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה. בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, וחוויית צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום. אני רוצה לדבר איתך על דבר שאני חושבת שעבודה מאוד מאוד חשובה שאתה עושה. אתה, לדעתי, ואני עוקבת אחריך כבר כמה שנים, הלוחם הראשון בפוסט-מודרניזם שנכנס למערכת החינוך, ופקח את עינינו לדברים שחשבנו שהם אקסיומה, ולא היא. ואני חושבת שהיום זה מגיע לאיזושהי נקודת קצה, אבל גם למודעות שהולכת וגוברת בנושא. כשאנחנו, ואני רוצה רגע, לא רוצה להאריך בדברים, אבל רק לחבר, היום אנחנו רואים כל מיני אירועים בחייה של המדינה, הממסד, כמו למשל אמירה, רצח מחבלי נוח'בה, אונס, מחבלים, דברים שלא היו ולא נבראו, גם לא יכולים להתקיים בעולם של רציונל של מלחמה כמו שאנחנו נמצאים בה. אני רוצה שתעזור לי לחבר בין הדברים ולהבין דרכך האם זה משפיע, האם אתה רואה את הממשק ואת החיבור. סמדר, אני שמח על השאלה, שאלה כבדה מאוד. היא שאלה גדולה. שאלה גדולה, ואנחנו בוא נפרק אותה לאט לאט. נפרק אותה לגורמים, כן. וננסה להבין את המתודיקה. קח את הזמן. קודם כל, אני שמח שאת שואלת את זה. אנחנו עומדים לפני פתיחת שנת הלימודים, ואני בהחלט רוצה לאחל לתלמידי ישראל שנת לימודים טובה, מוצלחת, אמן. בטוחה ומוגנת. אמן. ומוגנת גם מפני האיומים הפיזיים וגם מפני האיומים התרבותיים, הרוחניים, האיומים של הדעות. אני מצטרפת לברכות, כן. וכאן אני מגיע לתשובה שלך, אבל אני צריך להתחיל כמה שנים אחורנית. אוקיי, קדימה. אני, כמו שאני נראה, אני כבר לא צעיר. ובעברי הרבה פעילויות והרבה דברים שעשיתי בחיי. אני באתי לפוליטיקה לא בגלל שרציתי להיות פוליטיקאי ואת הכבוד האישי. אני באתי לפוליטיקה בשום שליחות. אנחנו רואים שבעולם התרבותי מתנהלת מלחמת תרבות. יש תרבות הפוסט-מודרניזם שהתחילה בארצות הברית, פשטה למערב. בעשרות השנים האחרונות היא זאת השולטת. והיא רוצה ומטילה ספקות בכל מה שאנחנו יודעים כעובדות. בתור מה שאנחנו מכירים, יש ספק. ספק אם זה ככה, ספק אם זה ככה. אתה יכול להטיל ספק בכל דבר נתון. והיא עוסקת במחיקת הזהויות. החל מהזהות האישית, עובר לזהות המשפחתית, מגיע מטפס למעלה על הזהות הלאומית, ואצלנו לזהות היהודית, שזה יסוד הלאומי של עם ישראל. בוא רגע, לפני שאנחנו ממשיכים, תן דוגמה אחת לטובת מי שנחשף לזה כרגע, דוגמת בית ספר אחת לכל אחת מהמחיקות האלה, זה מאוד חשוב. תראה, תכף אני אגיע לבתי הספר. אני רק אומר שאנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמת תרבות. האמת היא שבמערב כבר יש קולות שמתפכחים מזה. אני שמח למשל שבאמריקה, במערכת הבחירות הנוכחית, בבחירות הפנימיות של הרפובליקאים למועמדם לנשיאות, שהיום כידוע זה הנשיא לשעבר טראמפ, כל המועמדים דיברו על התרבות הזאת ועל מחיקת הזהויות. אנחנו, מפלגת נועם, קמה לפני 5 שנים, בדיוק על העניין הזה. אנחנו זיהינו לפחות 20 שנה האחרונות, ישנה בארץ חדירה של ארגונים זרים, של קרנות זרות, של מדינות זרות שמתערבות לנו בתרבות שלנו, בדעות שלנו, בדעות הציבוריות, ומשתלטות לאט לאט על המערכות הציבוריות. רק משרד החינוך, בהסכם הקואליציוני
שהיה לפני שנתיים, לפני שנה וחצי, שחתמתי עם הליכוד בראשות נתניהו. אני זוכרת. בהסכם הקואליציוני סוכם שאני מקבל תחת אחריותי את מה שקרוי תוכנית הגפן. נכון. ועל זה קמה מהומה. למה קמה מהומה? אז תרשי לי, ברשותך, 2 מילים על תוכנית הגפן. מה זה תוכנית הגפן? תוכנית הגפן זה ראשי תיבות. גפן זה ראשי תיבות גמישות פדגוגית ניהולית. גפן. מאפשרת למנהלים לקחת תוכניות ולהביא אותם לבתי הספר. תוכניות חיצוניות. זה לא תוכניות של משרד החינוך. זה תוכניות שעמותות חיצוניות למשרד החינוך, קרנות זרים, ארגונים זרים, כן. ואפילו מדינות שמממנות תוכניות כאלה שמלמדים את ילדינו בבתי הספר. את יודעת כמה תוכניות יש בתוכנית הגפן? כמה אלפים? 25,000. וואו. זה מה שאני יודע מלפני שנה, יכול להיות שבינתיים התווספו. אני רוצה רק לפתוח סוגריים גדולים ולהגיד, תוכנית הגפן היא תוכנית העשרה, שנותנת גמישות לכל בית ספר לאפיין את עצמו, שזה דבר טוב, אני יכולה גם להוסיף שיעורי תנ"ך בתוך הדבר הזה. העניין הוא, בתוך הסדק הזה, בתוך המקום הזה, מה באמת נכנס לתוך מערכת הלימוד? כי זה מבורך שיש תוכניות העשרה. חצי מהתוכניות לא מפוקחות על ידי משרד החינוך. לא מפוקחות. לא מפוקחות, נכון, גם משרד החינוך לא מממן אותם כשהן מועברות לתלמידים. אבל מנהל יכול לבחור מהמסלול הכחול שהוא לא מפוקח, יכול לבחור, יש שם בערך 13,000 תוכניות, אולי אני לא מעודכן, אבל כלפי מטה אני לא מעודכן, כלומר יש הרבה יותר תוכניות כאלה, ושם יכולים להעביר לילדים, סליחה שאני אומר, כל זב וכל צרוע יכול להעביר איזושהי תוכנית שהוא כותב, שהוא מכסה אותה וקורא לה בהנדסת תודעה שם, כמו למשל שהיו בתי ספר שהגישו תוכניות לילדים, הייתה בתוכנית, בית ספר תיכון, הילדים יצאו לתוכנית שנקראת עגבניות ירוקות רקובות. זה שם של סרט. לא, הסרט קוראים לו עגבניות ירוקות מטוגנות. מטוגנות. אוקיי. בסדר. על שם של הסרט. ואז ההורים שאלו מה זה. התברר שזה מפגש בין התלמידים לבין פורום המשותף של הורים שכולים ישראלים פלסטינאים. וואו. בהסתרה. וואו. נתנו כותרת כאילו, בהסתרה. הכי פוליטי, הכי קיצוני. הכי פוליטי, הכי קיצוני. ממש. כאילו יש סימטריה בין משפחה שכולה של חייל שלנו, שאנחנו חווים את זה עכשיו במלחמה הזאת. בקיצוניות, כן. בקיצוניות. לאמא של מחבל שבא לרצוח יהודים, והיא קוראת לעצמה משפחה שכולה במפגש כזה. והמנהל רצה פה, ההורים גילו את זה בזמן. הבעיה היא שבכל התוכניות האלה אין שקיפות. אני התחייבתי להורים, ואני מקווה שאני עוד אעמוד בזה. אין ספק שהמלחמה כרגע שיבשה טיפה את התוכניות. אני אמרתי לשר החינוך ואמרתי לראש הממשלה, אני רוצה להקים מערכת שקיפות לתוכניות הגפן. התוכניות האלה, כדי שההורים ידעו, עכשיו ההורים חוזרים מהעבודה, עייפים, אין להם ראש לילדים שלהם. כמה דקות על המקלדת, אתם תקבלו את כל התוכניות בבתי הספר שהילדים שלכם לומדים. את זה אני רוצה לעשות. אני רוצה לעשות שקיפות להורים. שההורים ידעו, כי מתנהלת פה מערכה בהסתרה מכוונת על ידי הארגונים הגדולים, הקרן לישראל חדשה ועוד מדינות. את יודעת למשל, אני אתן לך דוגמה נוספת. דוגמה שקשורה לאזרחות. התנועה לאיכות השלטון. התנועה לאיכות השלטון עותרת פעם אחר פעם אחר פעם כנגד הממשלה וכנגד הימין. כל החלטה של ממשלת הימין, התנועה לאיכות השלטון עותרת לבג"ץ. נכון. היא עושה את זה גם דרך הגפן? היא עושה את זה דרך הגפן, היא מעבירה, היא לא עותרת דרך הגפן, היא מעבירה שיעורים באזרחות, שיעורים על דמוקרטיה. בשנה האחרונה, בשנה וחצי האחרונות, היא העבירה באמצעות הגפן
והיא מקבלת מימון, התנועה לאיכות השלטון מקבלת מימון, את יודעת ממי? משגרירות ארצות הברית. אוקיי. בין היתר, היא קיבלה מימון של, אם אני זוכר נכון את הסכומים, 120,000 שקל או דולר בשלוש שנים האחרונות. היא עושה את זה באמצעות הגפן, והיא מדברת על הרפורמה המשפטית שאנחנו רצינו להעביר, ועל זה קמה כל הבלגן, כל האנרכיה שקמה על בסיס הטענות כנגד הרפורמה המשפטית, הרפורמה במערכת המשפט שאנחנו רצינו להעביר, והתנועה לאיכות השלטון מלמדת את זה, והיא אומרת שזה אזרחות טובה. איך קוראים לקורס בבית ספר? המהפכה המשפטית? לא יודע, אבל זה קורס באזרחות, קורס באזרחות טובה, קורס בדמוקרטיה. זה הדמוקרטיה. זה באמת מקום מסוכן ללכת עליו. רצון הרוב שמבטא את רצון העם, זה כאילו לא דמוקרטיה. זה דוגמאות של מערכי שיעור שמועברים, נכון, זה תוכניות חיצוניות, תוכניות העשרה כמו שאת אמרת. אבל זה במסגרת מערכת החינוך, ואני התחייבתי בתפקידי כסגן שר, התחייבתי לעשות את מערכת השקיפות. אני מקווה שאני אוכל לעמוד בהתחייבותי. המלחמה שיבשה טיפה. אבל אני רוצה להגיד לך, זה לא רק במערכת החינוך, זה גם במערכת של הצבא. כשבמערכת החינוך מלמדים בשנים האחרונות, את יודעת מה, אני אתחיל מדבר יותר יסודי, בסדר? שרת החינוך לשעבר, יולי תמיר, היא נשיאת מכללת בית ברל. כן. היא באמצע המלחמה. היא לא הסכימה לכתוב את הסיסמה ביחד ננצח. היא אמרה שניצחון, היא אמרה, הסברתי לרמטכ"ל, ניצחון הוא לא ערך חינוכי. ניצחון הוא לא ערך חינוכי. אסור לנצח. ואני אומר, מה זה אסור לנצח? כשיש מלחמה בין הטוב לבין הרע, חובה לנצח. חובה לנצח. מתי אסור לנצח? מתי הניצחון הוא לא ערך חינוכי? כשהאחר הוא אני. עכשיו, האחר הוא אני, זה מוטו שלימדו את התלמידים, זה המוטו העליון, שעליו חינכו את הילדים בשנים האחרונות. האחר הוא אני, קבלת האחר, הכלת האחר. האחר הוא אני, אז אני לא יורה על אזרחים חפים מפשע. זה עם שלם. נכון, יש אזרחים שהם לא מעורבים. בסדר, אני לא אומר שצריך לראות עליהם. אבל אם באים אזרחים לא מעורבים ועוד איך מעורבים, וכשהמחבלי הנוח'בה עשו פרצות בגדר, אז מי נכנס לתוך הקיבוצים שלנו? האזרחים שכביכול לא מעורבים, הם כולם מעורבים. כל אלו שנכנסו בגדר, היה צריך לראות בהם. הם אויבים שלנו, הם השתתפו בטבח, הם השתתפו באונס, הם השתתפו בכל הזוועות שעשו מחבלי הנוח'בה, והאזרחים שנכנסו לתוך הקיבוצים שלנו. אבל זה תוצאה של חינוך, ואז עומד קצין שריון ומסביר, אני לא יריתי עליהם. גם כשהם חזרו משם, עוד לא יריתי. למה? כי חינכו אותו שהאחר הוא אני. יולי תמיר אומרת, הניצחון הוא לא ערך חינוכי. מה היא אומרת בזה? היא אומרת בזה שהניצחון, אנחנו לא חייבים, לא יכולים, לא רוצים לנצח את האויבים שלנו. ודאי שאנחנו רוצים לנצח. אנחנו רוצים להכריע את האויבים שלנו. כי כשאין רע, כשהאחר הוא אני, אז אין ניצחון. על מי? מי יגבר? אם האחר הוא אני, אז אני יגבר עליו, הוא יגבר עליי. לא שייך לדבר על זה. כשהאחר הוא אני, אין ניצחון. אבל אנחנו לא נמצאים בעולם שהאחר הוא אני. העולם שלנו, ופה אני מגיע למה שאמרתי בהתחלה, התרבות הזאת מנחילה, תרבות הפוסט-מודרניזם, מנחילה תרבות הפרוגרס, הם קוראים לזה עצמם פרוגרס, עוד פעם, זה הסתרה, פרוגרס זה קדמה. נכון. איזה קדמה? אתם משיגים אותנו אלפי שנים אחורנית. נכון. כשהתרבות הזאת, היא באה לטשטש את כל הזהויות, אז באמת האחר הוא אני, אין זהויות. זה כל כך קל לקחת באמצעות תעמולה אומה ולשבש את המיקוד שלה? לדאבוננו, ראינו את זה בהיסטוריה. ראינו את זה בחברה הנאצית, לצערנו. זה בדיוק הייתה התעמולה הנאצית. זה נורא מוזר, כי פילוסופית, האחר הוא לא אני. ישנה נפרדות פסיכולוגית שמתחילה בגיל המוקדם, לכל אחד מאיתנו יש את האינטרסים שלו, הכוונות שלו ופיתוח האינדיבידואל. לומר שהאחר הוא אני,
זה הפוך מכל מה שידענו עד היום על תרבות ההשכלה והמערב, שבו כל אינדיבידואל יש לו את הצרכים שלו, והוא נפרד מהאחר. עכשיו, ככל שאני מכניסה ערכים מקדמים, שמביאים אותי להזדהות עם אדם, בכאבים, בכיסא גלגלים וכולי, זה בסדר גמור, אבל לא לקחת את זה למקום שבו אני מזדהה עם האויב שלי, עם האנס, עם המחבל, עם הרוצח, שמאיים על קיומי כאדם, ומאיים על שלום העם שלי. ועל שלום העולם. ועל שלום העולם. זה נכון. ולכן אני כל כך עומד על כך שהמלחמה האמיתית והתיקון האמיתי שאנחנו צריכים לעשות הוא לא פוליטי והוא לא ימין או שמאל. אנחנו צריכים לעשות תיקון של אמת מול שקר. אנחנו באים, הזהות היהודית שלנו, הזהות של העם שלנו, העם היהודי, יש לו אמת אחת. יש לו תורה שניתנה לפני 3,500 שנה, והתורה הזאת היא הבסיס שלו. זה הבסיס שלנו, זאת הזהות שלנו, זאת הנשמה שלנו, בתור עם. ואנחנו עם הבסיס הזה צריכים לתת אותו כמה שיותר לתוך בתי הספר. לעומת השקר של מחיקת הזהויות, ואני חושב שלאט לאט, כמו שפתחת בפתיחה שלך, זה המאבק שאנחנו, אני לקחתי על עצמי, כן. אנחנו בתור תנועת נועם לקחנו על עצמנו, להביא את דבר האמת, להביא את האמת אל הציבור, ולהתחיל לבנות מחדש. האחר הוא אני, זה לא נכון. אנחנו כל מוצאי שבת, בעם ישראל, מה הדבר הראשון שאנחנו עושים? אנחנו עושים הבדלה. המבדיל, יש הבדלה. ההבדלה היא לא, היא הבחנה, בין קודש לחול, בין אור לחושך. לדעת, יש אור ויש חושך, יש טוב ויש רע. לצערנו יש הרבה רע בעולם, שצריך להזהיר מפניו. ואת הרע הזה אנחנו נלחמים נגדו ואנחנו ננצח אותו. כן, הניצחון הוא ערך חינוכי ביותר. גם ניצחון זה מלשון נצח. אנחנו ממשיכים לנצח את הטוב, את האמת. וזה תפקידנו, אנחנו לקחנו על עצמנו לעשות את התפקיד הזה. אני בתפקידי כסגן שר, מה יהיה אחרי הבחירות? עוד נדבר אחרי הבחירות. תפקידי כסגן שר, לקחתי על עצמי לעשות תוכנית השקיפות, בהסכמה אחת עם שר החינוך, עם ראש הממשלה. תוכנית השקיפות הזאת, בעזרת השם, אנחנו התחלנו לעבוד עליה, במערכים הדיגיטליים, ואנחנו התחלנו לעבוד עליה, ובעזרת השם, להורים תהיה שקיפות לפחות על התוכניות החיצוניות שמלמדים בתי הספר. אני רוצה לומר לך, סמדר, פונים אליי הרבה מאוד הורים. הם עדיין באים בחשש, ואומרים לי, אבי, תציל אותנו. מה קורה למערכת החינוך? אני לא רוצה שהילד שלי, אישה, היא לא דתייה, היא לא שומרת מצוות, אני לא אוהב להשתמש דתייה או לא דתייה, חילונית. אין חילוניות בעם ישראל. יש קודש, כל יהודי הוא קודש. אבל אישה שהיא לא שומרת מצוות. פונים אליי רבים כאלה, והיא אומרת לי, תציל אותי, הבן שלי פעם בשבוע מקבל שיעור על... יכול להיות שהוא בן, יכול להיות שהוא בת. אני אומר לו, נו, מה את עושה? היא בי מדברת, היא אומרת, אני לא יודע, אני פוחדת, אבל אני הודעתי למנהל, או המנהלת, אני כבר לא זוכר, שהוא לא ישתתף בשיעור הזה. אני כל שבוע לוקח אותו למקום אחר. כן. ורבים פונים אליי, ואני חושב שמערכת החינוך צריכה לעבור תיקון מן היסוד. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם,
בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.